עובדי ההוראה זועקים, אנחנו מפחדים ללכת לבתי הספר. נמצאות איתנו שתיים, פני אזולאי, שהיא מחנכת כיתה ד' במגדל העמק, ונופר דקל ישראל, היא מורה בתיכון באר יעקב. שלום, משתכן. בוקר טוב, שלום, שלום וברכה. טוב, פני, בואי נתחיל באמת איתך, מורה של תלמידי כיתות ד', אלה כבר ילדים שאפשר לומר כן מדביקים, לפחות לפי הנתונים שאנחנו יודעים. כמה את חוששת ללכת מדי יום לבית הספר? אני רוצה לומר כך, אני חוששת מאוד. אני אקח דוגמה היום, ספציפית, את הכיתה שלי. הכיתה שלי מונה 31 תלמידים. בקפסולה אחת היום הגיעו 4 תלמידים, הקפסולה השנייה 12 תלמידים. אני מרגישה כמו חיילת שהולכת לקרב ללא תחמושת. כך לא שולחים מורים בשום פנים ואופן, מורים צריכים להתחסן, חד משמעי. בנוסף, אני חושבת שאת מערכת החינוך צריך לסגור במיידית לאלתר. המשכלית אמרה השבוע שהמצב הוא קטסטרופלי, והוא אכן קטסטרופלי. ילדים מדביקים, הורים נדבקים, מורים נדבקים. אני איבדתי לצערי לפני יומיים את גיסי ממחלת הקורונה, בן 73, אחותי מאושפזת בבית חולים אפולה במצב קשה. אני מפה ברשותכם שולחת את שולחת לרפואה שלמה. כמובן. אני מבקשת בכל לשון של בקשה שהמילים שלי יגיעו למקומות הנכונים, סגירה הרמטית של מערכת החינוך, במקביל לחסן את כל המורים. זה לא ייתכן שאנחנו נגיע לקרב, לעבוד עם ילדים, לא להתקרב אליהם, ילדים צריכים חיבוק, ילדים צריכים שאנחנו נשב, שנכיל אותם, אנחנו חוששים ופוחדים. את אומרת, זה לא עובד. אני מגיעה עם חשש גדול. זה לא עובד, כל השרים שמדברים כאן אצלנו באולפן לא יודעים מה קורה בשטח, ולא מבינים שכרגע במצב התחלואה הנוכחי, זה לא עובד. אז אני כעת מדברת מבית הספר, ואני נותנת לך נתונים בדוקים. זה המצב, המצב הוא קטסטרופלי. עכשיו, מה שקורה, אני מוצאת את עצמי מלמדת בבוקר, מלמדת אחר הצהריים, זה הזוי, כי הילדים שנשארים בבית, הם רוצים מענה, הם מבקשים ממני, פני, אנחנו רוצים לדעת מה ללמוד היום, איך להתקדם, ואנחנו קורסים תחת הסיפור הזה. ברור, פני, ברור, אני רוצה לשאול גם את נופר, נופר מורה בתיכון, ששם יש עוד יותר התקהלויות, ועוד יותר נערים שאולי קצת קשה לשלוט עליהם, כמה את לחוצה מהימים האלה בבתי הספר? מאוד מלחיץ, באמת, אנחנו מגיעים מכיוון שאנחנו מחויבים לילדים, יש להם לפעול כרגיל, אנחנו מגיעים ואנחנו חשופים באמת לכל הילדים עם כל ההתקהלויות שלהם. לכמה תלמידים את חשופה ביום ממוצע, ביום נתון בימים האלה נופר? הרעיון הוא חשיפה של עד 4 קפסולות, קפסולה מכילה בסביבות ה-20 תלמידים, כלומר מדובר על 80 תלמידים, אבל חשוב להבין שהקפסולה היא אולי נשמרת בתוך הכיתה, אבל הילדים יוצאים להפסקות, והם נפגשים אחד עם השני, גם בשעות אחר הצהריים. הקפסולה היא לא הרמטית, ואנחנו מגיעים לבית הספר, ואנחנו מולם, בתוך כיתה, בחלל סגור. הילדים לא תמיד מקפידים על מסכות, כי הם ילדים, וזה קשה להיות עם מסכה כל היום, ומורידים... אנחנו כל הזמן אומרים לנו שזה לא מוקדי ההתפרצות, הם לא בבתי ספר. בבית הספר שלך, או עם מורות, מורים אחרים שאת מדברת איתם, כמה באמת יש שם תחלואה ובידודים? היו לנו מספר מורים בבידוד, מספר תלמידים מאומתים, זה אכן קרה אצלנו כמו אצל כולם, והחשש הגדול הוא שאנחנו באמת מגיעים לשם, ואנחנו חוזרים הביתה, אנחנו חוזרים עם זה הביתה, אנחנו חושפים את המשפחות שלנו, אנחנו חושפים גם את שאר התלמידים שאנחנו מלמדים. אם מורה עובר בין 80 תלמידים, צריך להבין שזה מוקד מאוד מאוד גדול, ואני לא חושבת שאם באים ואומרים שמערכת החינוך היא בראש סדרי עדיפויות, אז שישימו גם אותנו בראש סדרי עדיפויות, ויחסנו גם אותנו, אם כל כך חשוב, והטענה של כל השרים, שהמערכת היא כל כך חשובה, אז שגם אנחנו נהיה חשובים בהתאם, ושישמרו עלינו ועל הבריאות שלנו. ברור. נופר, פני, תודה רבה ששוחחתם איתנו, ובאתן את מה שאני מניחה הרבה מאוד מצוותי ההוראה מרגישים בימים האלה. תודה רבה. תודה. תודה לכם.